ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. בשבח והודיה לשם יתברך, ובשעה טובה ומוצלחת, ובסימן טוב ומזל טוב, אנו מכניסים בברית הנישואין את החתן היקר אביב בן משה והכלה המהוללה מלי בת אהרון. שעת החופה שעה קדושה, נישא עינינו בתפילה לבורא עולם להצלחת החתן והכלה, שהבניין יהיה בניין עד עד. יהי רצון שהשכינה תשרה במעונם של החתן והכלה, ויזכו לבנות בית טהור וכשר בעם ישראל. בהזדמנות קדושה זו נשלח ברכה לחיילי צבא ההגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו. סברי מרנאי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את העושות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. כן? לא אמרתי. רשו שבינים עם הטבעות, מוזמנים לעלות למוקבט ועוד כעתיים. יחדים! מה מורה? מה לי, קראת לי? העדים בודקים את הטבעת. כן, קראתי לך. שבחנו אותה. ואת מקודשת לי את הטבעת זו כדת משה וישראל. אביב, נגמר! נגמר השיר שלך! נגמר השיר! נגמר! אביב, נגמר! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו והגיענו והגיענו לזמן הזה. אמן! לא צוחקים דברים כאלה במצבים כאלה, זה מצב רגיש. למה לא? זה מצב טוב. פעם שנייה כבר אין להם לברוח. קריאת הכתובה. רגע שאומר, את מקודשת. עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, ב-57 לחודש טבת שנת 5774 לבריאת עולם, למניין שאנו מונים פה קריית עקרון ענן שדה. העדים העדים איך החתן היקר והחשוב אביב בן משה דמתקרא מוריס בבית אלוש, השם ישמרו בחייהו, אמר לה לכלתה שפירתה בעלת חן מלכה דמתקריה ומלי בת אהרון לבית בני מנשים באוהל תבורך.
הביא לי לעינתו כדת משה וישראל וענה במראה וסייעתא דשמיא אפלח ואוקיר ואזור ואפרנס והכלכל והסובב והחסייתייכי כאלחד גוברין יהודאין דפנחין ומוקירין וזנין ופרנסין ומכלכלין ומסומרים ומכסין נותני שאון וקושטה ויבנה לכי מורייכי כסף זוזה מתן דחזילייכי ועלי מזונייכי וחסודייכי וסיפוקייכי ומנדייתייכי כאורח כל הרעה וצביעת קלטדה ואהבת ללאינתו ודלת נדומיה דנעלת לה מבית אבוה כולל תוספת שעוסק לה איום מדילה עד שנמצא לבניין תוספתו עולים לסך 180,000 שקלים בלבד בר מעיקר כתובה אני מקבל עליי בגלל זה ואת כל התחייבויות לשתות טובה זה. וכאן הנה מיד החתן נזכר קניין גמור ושלם בהמה נדר אשר למקנה ומעכשיו כראוי וכתקנת חכמים ז"ל על כל הנזכר למעלה וגם נשבע שבוע חמורה בתקיעת כף על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת הנשבעים באמת לאשר ולקיים את כל הכתוב עליו ושתת כתובתה דה בלתי שום שינוי ותמורה ותעמולה כלל בעיקר והכל שריר ובריר באמת ויציב ונכון וקיים העדים נאום בצלאל בן יוסף למשפחת דוד עד נאום אבישי עדיאל בן שעתיאל למשפחת משה עד החתן מודה על כל הנ"ל אביו בן משה. אתה יודע מה קראנו בכתובה? כתוב הסובר, הסובר זה לחייך, תתחיל להתאמן. יפה, מפוקד. יוק! איפה? תעביר לו בוואטסאפ. צלם. צלם וידאו בינתיים יש. לפחות שיבוא אפילו זה של המגנטים. עכשיו הבא. שהוא לא נמצא בלאס וגאס. כבר צילם אותך מזרוק. אתה מצלם אותה? איזה יום. כפי שתות כתובתך. בוא'נה, שיוריד לי את הראש הדבר הזה. מוריי ורבותיי, בואו נתפתח שוב. בוא'נה, זה אוויר, אה? נעשה את 7 הברכות. כבוד הרב. שי. סב ומרנן חי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו
אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוסטסיס ותגל עקרה, וקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. ברכה שישית. וואלה לא. שמח תשמח רעים אהובים תשמח חייציך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בא ששון ושמחה חתן וחלה. הנה רינה ניצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות מהר אדוני אלוהינו יישמע והרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים וחופתם ונערים משתה נגינתם. ברוך אתה אדוני ושמח חתן עם כלה. אבי, שלא תהיה שיכורה. שלא תהיה שיכורה מהיין. רגע. מוריי ורבותיי, כמנהגנו עם ישראל קדושים ונקדושים, למרות השמחה הגדולה של החתן והכלה, אבל אין שמחה שלמה עד שתיבנה ירושלים עיר הקודש ובית המקדש. אמן. לכן החתן לפני זה יאמר את הפסוק. אם יש אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני בחיקי לא אזכרי, ולא אעלה את ירושלים לאוסף דתי.